וישמע יתרו את כל אשר עשה ריבונו של עולם, אבל כולם שמעו. זה לא קריאת ים סוף, דבר שהיה לו הד בכל העולם. וגם מלחמת עמלק. תשובה, מילה אחת. וישמע יתרו את כל אשר עשה האלוהים למשה ולישראל עמו. אחרים ידעו, אבל זה לא אומר אשר הוציא השם את ישראל ממצרים. זה יתרו. אבל למשל בלק הנה עם יוצא ממצרים. עם יצא ממצרים בלי המילה אלוהים, או בנבואת בלעם, אל מוציאו ממצרים. מילים שיכניס הקדוש ברוך הוא. כולם רואים את אותם העובדות. השאלה היא איך מפרשים את העובדות, אם רואים את ריבונו של עולם או לא רואים. יש בחירה חופשית. שרוצה לראות רואה, לא רוצה, לא רואה. ישעיהו מ"ב, פסוק י"ח: החרשים שמעו, והעיוורים הביטו לראות. אתה חרש, תתחיל לשמוע. אתה עיוור, תתחיל לראות. אבל הוא עיוור. הוא עיוור רצוני, הוא חרש רצוני. מי עיוור? כי מעבדי. הוא עבד השם. יש לו רק בעיה, הוא עיוור. וחרש כמלאכי אשלח. הוא מלאך השם. יש לו רק בעיה אחת. הוא עיוור. מי עיוור כי משולם, אדם שלם, ועיוור כעבד השם. רעות רבות ולא תשמור. פקוח אוזניים ולא ישמע. אתה לא קולט כל מה שקורה. אתה לא רואה שהשם חפץ סימן צגתו, ידיל תורה וידיר. אתה לא רואה שהוא עם בזוז ושסוי, יפר בחורים כולם, ועתיק זה וכלהו, וכולו וכולו. ואתה לא רואה. כי גאלתיך, קחתיך בשמך, לי אתה. את העובדות, כולם ידעו. הפירוש של העובדות, זה כבר דבר אחר. ויתרו ראה והבין. אגב, יתרו היה 40 שנה עם משה רבינו בערך, וזה לא עזר לו. מה שהוא היה. ודאי דיברו טונות, מיליונים של דברי תורה. אתה ידעתי, רק אתה, כי גדול השם מכל האלוהים. רש"י מלמד שהיה מכיר בכל עבודת כוכבים
שבעולם, שלא הניח עבודת כוכבים שלו עבדה. כמו שאומרים, אם הייתי מקבל חינוך נוצרי, אולי הייתי נוצרי. חינוך מוסלמי, אולי מוסלמי. אבל יתרו, הוא הכיר את הכל. ועכשיו הוא יודע. הוא שמע. מה הוא שמע? רש"י. קריאת ים סוף היא מלחמת עמלק. אבל בשביל יהיו עוד הרבה דברים. כל המכות. וכל יציאת מצרים. והמן, לא יודע, המון דברים. קריאת ים סוף ומלחמת עמלק. קודם כל יש לדעת, גם בבואת בלעם, אל עושה ממצרים. יציאת מצרים זה לא רק עובדה היסטורית, היינו שם ויצאנו. זה מטביע חותם על עם ישראל. לכן, פסח יציאת מצרים, אחרי יציאת מצרים, גם שבועות, גם סוכות, גם שבת, גם הכל זכר יציאת מצרים. יציאת מצרים, הכוונה, שההיסטוריה שלנו היא לא היסטוריה של חול, היא היסטוריה של קודש, היסטוריה אלוקית. יציאת מצרים, אי אפשר להסביר את זה בכל תיאוריה אנושית רגילה. ראית דבר כזה? לקחת לו גוי מקרב גוי? יש יהודים במצרים, הם מצרים. אפילו חלק גדול מהם רוצים נשארו 4-5 במצרים. וחלק רצו לחזור למצרים. אבל בזרוע חזקה, ביד החזקה ובזרוע נטויה, ריבונו של עולם יצר את העם הזה בתהליכים לא רגילים. אמר הפילוסוף ז'אן בטיסט ויקו, לפני כמה מאות שנים, לא יודע, 300-400, שכמובן היה נוצרי, עם שם כמו ז'אן בטיסטה, ז'אן בטיסט כוונה יוחנן המטביל, והוא ייסד את ההיסטוריוזופיה, או פילוסופיה של היסטוריה. אפשר ללמוד היסטוריה כרצף של מאורעות, מה שהרב קוק קורא באגרות עמל תאריכי, אבל אפשר גם לראות את הכוח שפועל בהיסטוריה, שמזיז דברים, שמשנה את המציאות, שיוצא שעם הזה הוא כזה וכזה. זה נקרא היסטוריוזופיה. הוא אומר, ההיסטוריה של הגויים היא חול. ההיסטוריה של עם ישראל היא קודש. בשביל נוצרי לא רע. כלומר, הגורמים המעצבים את פני ההיסטוריה האנושית הם גורמים חול, חומריים, מטריאליים. בעיקר כלכלה וביטחון. וגם סדר חברתי. זה מה שמזיז. לפי קרל מרקס, הכלכלה היא שמזיזה את הכל. ואנחנו אומרים לא, יש גורמים אחרים. אבל עם ישראל אי אפשר. או למשל, הגיעו לאמריקה כל מיני אנשים, התכבשו, אחרי מהלכים ארוכים, נוסד העם האמריקאי, מ-49 מדינות וכו'.
איחוד איטליה, איחוד גרמניה. תהליכים כלכליים, ביטחוניים, צבאיים. אבל עם ישראל הוא לא נולד ככה. סתם. קבוצה של אנשים, פרעה מתעורר בבוקר, הנה עם, בני ישראל, הם הפכו לעם. גם העם, יש לו איזה קשר רומנטי לארצו, ואצלנו איך. והתהלכו מגוי גוי, כבדי מספר, מה תהלכו בה? אף פעם לא היינו בארץ. אברהם, ישראל ויעקב, היו תקופה קצרה. זה לא אומר לנו כלום, ארץ ישראל. מבחינה כלכלית, ביטחונית, כלום. והתהלכו מגוי גוי, מעול אחר. כמעט בגרים בה, בקושי גרו. אלא זה גורמים אלוקיים. מה שנקרא אידיאליזם היסטורי. או אצלנו, ככה, אצלנו ריבונו של עולם. עיין מאמר מהלך האידאות בספר אורות. ריבונו של עולם יצר לו עם. יצר. ישראל קדמו לעולם. ודאי. נשמת ישראל קדמו לעולם. ודאי. אבל להכניס את הנשמה הזאת בעם, זה עבודה ארוכה. השם עשה את זה בכור הברזל במצרים ובעוד הופעות. גם שיבת ציון בינון הארץ זה לא מסיבות כלכליות ביטחוניות. אנשים עשירים בחוץ לארץ באו לפה ונעשו עניים. גם לא ביטחוניות. מה, אתה מפחד ברוסיה? פוגרומים? סע לאמריקה? שקט. עד היום הזה שקט. סע לאנגליה? שקט. זה צריך לבוא לפה? פה זה פתרון ביטחוני? עם הטורקים ועם הערבים ועם הפוגרומים והרציחות? לא. זה לא גורמים כלכליים ביטחוניים. זה דחיפה אלוקית. והחילוניים, גם דחיפה אלוקית. זה לא נראה. נכון. הם לא יודעים, אחרים לא יודעים, אבל ספר אורות יודע. הרב קוק רואה. יש מי שלא רואה, הוא רואה. הראייה, הוא רואה, הוא רואה. אז זה מה ששמע בשמיע הפנימית יתרו. קריאת ים סוף ומלחמת עמלק. דווקא אלה שניים. כל העולם היה זעזוע, שם עמים, ארגזון, יושבי פלשת, רעד. כולם שמעו. אבל לא הגיעו למסקנה הזאת. קריאת ים סוף ומלחמת עמלק הם הפוכים. קריאת ים סוף, השם יילחם לכם ואתם תחישו. שום דבר. לא צריכים לעשות כלום. השם יילחם. מלחמת עמלק, צא, יילחם בעמלק. בכלל לא אותו דבר. זה חרדי. חרדי אמיתי, השם ילחם לכם. זה ציוני, צב ילחם במלך. שניהם נצרכים. אי אפשר בלי נס, אי אפשר רק עם נס. אחד, בגמר השבת, לא זוכר, נהי, נדב. מתה אשתו, אוי ובוי, תינוק, אוי ובוי, בלי חלב. נס, נפתחו לו שדיים,
وينيك يا تتينوك؟ أوه، איזה אדם גדול שנשתנו עבורו סדרי בראשית. אמר רבי, איזה אדם גרוע. הטריד את הקדוש ברוך הוא. לשנות סדרי בראשית. אתה לא יכול לקחת אישה מניקה או למצוא פתרון. או? אם כן, זה אפשר לפתור בלי נס. אין סומכים על הנס, אסור לסמוך על הנס. תיקח מנקת, יש עמלק, אפשר להילחם בעמלק. קח לך אנשי, אמר השם משה רבי יהושע בן נון, צא להילחם בעמלק. אבל קריעת ים סוף, מה אתה רוצה לעשות? מה אתה רוצה להילחם נגד מצרים? למה לא? הרי יש גנב החמושים יצאו. בסדר, אנחנו לא... אומר רבי אברהם בן עזרא, אנחנו עבדים מאות שנים, אין לנו אומץ להילחם. מתמוטטים מפחד. אפילו המרגלים פחדו. אחרי 40 שנה במדבר, קדימה נילחם. וגם לא יודע אם זה מציאותי, צבא שלנו, צבא מצרים, לא יודע. לכן, זה בנוי על אמונה. ארבע כיתות היו. חלק אמרו, נחזור למצרים. חלק אמרו, זה נתאבד. חלק אמרו, נילחם. חלק אמרו, נעשה מה שהשם אומר לנו. אבל זה לא כמו בציורים, שרואים מנהרה, מעבר, בים סוף. לא. כתוב במדרש, השבטים רבו. אני נכנס תחילה, אני נכנס תחילה. אמר רבי מאיר, לא כך היה המעשה. אלא אתה נכנס תחילה, וזה אומר אתה נכנס תחילה. אמר אדמו"ר אחד, אין מחלוקת. בשעת הוויכוחים, כל אחד אומר, אני נכנס תחילה. כן, נכון, אבל לא כך היה המעשה. למעשה, כל אחד לא יכול. נכנס, נחשוב מן הדבר. לשבת יהודה, ומה קרה? שום דבר. הכתיב את הנעליים ואת הגרביים. הוא המשיך, מה עם עד הברכיים? המשיך, מה עם המותניים? עד החזה, עד הסנטר. הוא ממשיך. הגיעו המים מתחת לאף, המשיך, ואז נבקע הים, עיין במדרש. והוא מתקדם, נבקע, נבקע, נבקע. ראה הים, וינוס. זה מסירות נפש לכל אורך הדרך. אמונה בריבונו של עולם, בלי חשבונות. ויאמינו בשם. מסירות, שפחה על הים ראתה מה שלא ראה חזקאל בן בוזי, איך היא ראתה? מתוך מסירות הנפש, זה מדרגה מעל כל המדרגות. אבל עמלק, מלחמה. איך נילחם? גם לא ברור. עניין האמונה, כי לפני כן, מה, אין מה לאכול, אין מה לשתות. היש אלוהים בתוכנו עם עין. נכון. זה לא אמונה, זה ספק. עמלק בגמטריה ספק. 240. יש עוד מילה שבגמטריה 240. דולר. דולר זה ספק. אמריקאים זה ספק. לא לסמוך עליהם. מה אז האמריקאים הם עמלק? עמלק? אמרלק יעקב. אני מקווה שיהיה פה מיקרופון של אמריקאים.
אז יש נס, יש טבע. אם הקדוש ברוך הוא רוצה, הוא עושה נס. אם הוא רוצה, הוא עושה טבע. אם הוא רוצה, הוא עושה מורכב. אם הוא רוצה, הוא עושה פתאום בבת אחת. בחיפזון יצאו מצרים. אם הוא רוצה, לא בחיפזון תצאו. אם הוא רוצה, הוא עושה מורכב. למה? יודעים למה? כל זה ניתוחים ארוכים. אבל יכול להיות, כך או כך. כי אם יתרו אומר, רק קריאת ים סוף, זה ניסים. אבל אי אפשר לסמוך על הנס. אז מנין? אז משהו פה תקוע. מלחמת עמלק, זה מלחמה. זה טוב. אבל אי אפשר לבנות רק על מלחמה. הרבה ימים לחמו והושמדו. צריך נס. ברור השם, יש גם נס, גם טבע. גם טבע זה נס. נס נגלה, נס נסתר. עובדה. וכי ידיו של משה עושות מלחמה, וכי ידיו של משה שוברות מלחמה, אלא כשהיו משבדים לבן השמיים, היו מנצחים. אם לא, היו נופלים. גם כשזה נס דרך הטבע, כמו המלחמה הזאת, או כמו שלנו היום, הכל זה מתוך דביקות בשם, אמונה בשם. השופטים, כתוב כמה פעמים, באתי עליו רוח השם, רוח השם, רוח השם. רד"ק, רלב"ג, על פי התרגום, רוח גבורתה מקודם השם. מורה נבוכים, 11 מדרגות בנבואה, במדרגה הראשונה, קדם נבואית, שאדם יעשה דבר גדול, להציל עדת צדיקים מעדת עריצים, וילווהו עזר אלוקי. זה עוד לא נבואה, אבל זה קצת נבואה. שמשון ותחל רוח השם לפעמו, מדן ודשתאול. שבר את הראש, איך אפשר לנצח את הפלישתים? שבר שבר בסוף. סייעתא דשמיא העליונה, רוח הקודש, כל התרגיל הזה. גם נס נסתר. זה נס, כמו עמלק. זה לא לגמרי נסתר. כי ירים משה ידו, לא ירים משה ידו. אז עמלק, מלחמת עמלק, זה עם. אגב, ויזנב בך את כל הנחשלים אחריך. מי זה הנחשלים? שיש להם בעיות בהליכה? לא. רש"י מביא, שבט דן, שענן היה פולטן, כי עבדו עבודה זרה. הנחשלים זה יהודים. לא כל כך ירא שמיים. לא משנה. גם בשבילם יוצאים למלחמה. אגב, כתוב שענן היה פולטן, ובמדרש אחר כתוב שהם היו בתוך הענן, ועמלק היה מושך אותם מחוץ לענן. מחלוקת. היו בענן? ענן, השראה אלוקית, או מחוץ לענן. ספר, מכתב מליאוש, הרב יהודה דסלר, הם היו מחוץ לענן, אבל נראים כאילו בתוך הענן. רבי צדוק מלולין, היו בתוך הענן, אבל נראים מחוץ לענן. זה מחלוקת זה. מחלוקת מארץ המחלוקות. היהודים האלה, האלה, כמו שאומרים, הם בתוך הענן או לא? הם בתוך הענן, אומר רבי צדוק הכהן. זה ציר מרכזי, הם נראים לא בענן. כי קודם אמרתי,
כשהיו שהיו משתבדים לי בעולם השמיים. וכל האלה שלוחמים עכשיו משעבדים ליבם לשמיים, כן, זה לא נראה, ודאי, זה סודי, בצהל יש סודות, משעבדים ליבם לשמיים. היה בחור אחד, חילוני, חזר בתשובה. היה טייס, הפסיק לטוס. רבו דיבר, דיבר על הקירות. הזמין אותו הביתה אצלו, שבת, שלמה, הסביר, צהל, מצווה, להציל, מה זה, זה. לא. בסוף הוא אמר, למה אתה לא רוצה? הוא אמר, בשביל אלה, אני אטוס, אלה. זה העלבון הגדול, אלה. אבל הנה, בשביל אלה, יצאנו למלחמה, מלחמת עמלק. אם כן, יתרו ראה את הדברים האלה, ושני הדברים, שני דברים אלוקים מופלאים. עם שנוצר בנס, עם שלוחם, ומתוך כך הוא יחליט להתגייר. עד כאן היום.